مرجيش هم صحكي متي رأيات افشار لعلم ايش وخنا بما شاني مرجيش אבל כבר שמחתי על עצמי וזה לא מוכיח את עצמו אני לא מבין בכלל איך אפשר לפעמים אני לא נמצא לילות וימים הנה האסימון נפל בפנים חלונות הולכים ונסגרים ראיות אפשר להעלים אבל אנשים לא משתנים אני כבר עמוק מדי בפנים חלונות הולכים ונסגרים ראיות אפשר להעלים אבל אנשים לא משתנים אני כבר עמוק מדי בפנים